שנה טובה, גמר חתימה טובה. כן, וצום קל. צום קל? כן, כן, צום היום. צום גדליה, מעלות השחר ועד צאת הכוכבים. לא אוכלים ולא שותים. אבל מי זה גדליה? ולמה צמים עליו? תחזרו איתי אחורה. ימי בית המקדש הראשון. זה שבנה שלמה המלך. במאה השישית לפני הספירה, בבל היא אימפריה אזורית. כל הממלכות באזור חורקות שיניים ומעבירות למיסים. מלך מצרים זומם יחד עם מלכי האזור, צור, צידון ועמון, מרד נגד הבבלים. צדקיהו, מלך ממלכת יהודה הקטנה, מחליט להצטרף למרד. הנביאים אומרים לו שזה נגד רצון האל, אבל צדקיהו מתעקש. חבל. היה צריך להקשיב להם. כי הבבלים הולכים על ירושלים בכל הכל. מטילים עליה מצור, ובתשעה באב, שנת 586 לפני הספירה, הם מחריבים את בית המקדש. המלך צדקיהו נלכד, התושבים נשלחים לגלות בבבל. אבל לא כולם יוצאים לגלות. קבוצה קטנה של יהודים מקבלת היתר מיוחד להישאר בירושלים. הבבלים ממנים מתוך הקבוצה הזאת אחראים מטעמם, גדליה בן אחיקם. אז מי זה גדליה? גדליה היה אציל ירושלמי, שכבר בזמן המצור הסגיר את עצמו לבבלים, והיה מין שבוי מרצון. מין יוסף בן מתתיהו שכזה. אפשר להבין למה הבבלים חיבבו אותו. היהודים שנשארו התקבצו סביב גדליה וניסו לשקם את מה שאפשר. אבל גם בחורבן הנורא הזה, שכל מה שיש ליהודים בארץ זה אחד את השני, תמיד יהיה מישהו שיהיה מוכן לשרוף את הכל בשם העקרונות. מישהו כמו ישמעאל בן נתניה. יהודי, בן למשפחת המלוכה של דוד המלך. יחד עם מלך בני עמון הוא זומם לרצוח את גדליה, ואולי אפילו להקים מחדש את ממלכת יהודה. גדליה דווקא מקבל עזרה למזימה, אבל הוא איש של שלום. ובשם העקרונות שלו, הוא מקבל את ישמעאל ואנשיו כאורחים בארמון שלו. אפילו אוכל איתם ושותה איתם יין. שגיאה. שגיאה חמורה. שגיאה שעולה לו בחיים. אנחנו לא יודעים הרבה על החיים של גדליה, אבל המוות שלו היה הקש האחרון ששבר את שרידי היישוב היהודי בארץ ישראל והפך את הגלות לעובדה מוגמרת. יום הרצח, ג' בתשרי, נשאר סמל לחורבן שהמית יהודי אחד על כל אחיו היהודים. הרצח הפוליטי הראשון, לצערנו, לא האחרון.